שלום וברכה ובוקר טוב. היום יום רביעי, ב' בסיוון תשע"ב, יום המיוחס. שלום. ואנחנו היום נלמד לקראת חג השבועות את מהות עשרת הדיברות במידה מסוימת. עשרת הדיברות, הייתי אומר, פרק מרכזי בתורת ההתגלות. והשאלה היא, מה זה עשרת הדיברות? מה זה עשרת הדיברות? מה הקדוש ברוך הוא רוצה מאיתנו? מה זה הסיפור הזה, עשרת הדיברות? במיוחד שזה לא כל התורה כולה. כמה מצוות יש בתורה, מישהו יודע אולי? 613, אלו הם תרי"ג, זה נכון. כמה מצוות יש בעשרת הדיברות? 14. יש בערך 14 מצוות בעשרת הדיברות. והשאלה היא, אם כן, מה התייחדו המצוות האלה מהמצוות האחרות שבתורה? וניתן לומר שזה דומה קצת לקידושין. במיוחד שאנחנו רואים שיש שתי גרסאות של עשרת הדיברות. יש עשרת הדיברות שבלוחות, יש עשרת הדיברות שבתורה. גם בתוך התורה עצמה יש שתי גרסאות, פרשת ויתרו, פרשת ויתחנן. אבל העובדה שהלוחות כתובים על לוחות וגם בתורה, משמע שיש שתי מטרות לכתיבתן. ניתן לומר שהמצוות של עשרת הדיברות כפי שהן בתורה אינן שונות מכל המצוות כולן. זה חלק מהתרי"ג. לעומת זה, עשרת הדיברות שבלוחות זה מעמד מיוחד, עובדה שהיה צריך לכתוב את זה על לוחות. וגם נאמר, ואתנה לך את לוחות האבן והתורה והמצווה אשר כתבתי לאור אותם. משמע שלוחות האבן יש להם מעמד בפני עצמו, וזה דומה במידה רבה למה שנקרא טבעת קידושין. כן, כאשר איש מקדש אישה, הוא נותן לה מתנה. המתנה הזאת היום נהוג שזה יהיה טבעת. מה עניינה של הטבעת הזאת? הרי אם אנחנו נדון על שוויה, השווי שלה איננו עולה על כמה מאות שקלים. פחות או יותר, כן? לא מעבר לזה, במיוחד שמקפידים שהיא תהיה טבעת פשוטה, בלי אבן וכדומה. אבל בשביל הטבעת הזאת מוכנה האישה להתקדש. זאת אומרת, נעשה שינוי מעמדי מוחלט באישיות בגלל אותה טבעת. אף על פי שהיא מעט מאוד לעומת כל מה שאותה אישה עתידה לקבל מבעלה במהלך החיים. וכמו כן גם ניתן לומר שהלוחות הם כמין קידושין. יכול להיות קידושי כסף, יכול להיות קידושי ביאה, או קידושי שטר. מצאנו הרי שלושה אופנים של קידושין, קידושי כסף, שטר או ביאה, ואפשר לדמות את מתן הלוחות לכל אחד משלושת האופנים האלה של קידושין. אבל כמובן, זה ההתקשרות הבסיסית, ולכן זה ששמה מעט מצוות זה בכלל לא משנה. ההתקשרות הבסיסית נעשית בלוחות, למרות שאחר כך גם הלוחות האלה נשברו והלכו לאיבוד. אז מה? אם אישה מאבדת את טבעת הנישואין שלה או הקידושין שלה, זה משנה משהו? התשובה היא, לא משנה שום דבר. כן? כלומר, הנעשה בשעת המתן הוא הקובע. אבל יש את השאלה לגבי התוכן של עשרת הדיברות. מה כל כך מיוחד בתוכן הזה שדווקא הדברים האלה, אותם עשרה דברים, הם אלה שנאמרו ולא אחרים? אז בואו נעשה קצת חשבון פשוט. 10, אם נפרק את זה לגורמים, זה 9 ועוד 1. אני טועה? אולי זה 1 ועוד 9, תלו איך מסתכלים על זה, נכון? אז 1 ועוד 9. עכשיו המלצתי, בואו נפרק סליחה, נפרק לגורמים את המספר 9. 9, כמה זה? אם נפרקים את זה לגורמים? לפרק לגורמים בעברית זה לא לעשות, זה לא חלוקה, משהו אחר לגמרי, שזה 3 כפול 3, נכון? פירוק לגורמים במתמטיקה הכוונה חלוקה מתמטית, כלומר חלוקה של חזקה. אז 3 בריבוע זה 9. אם כן, יוצא שעשרת הדיברות הם 1 ועוד 3 כפול 3. אמת או לא? עכשיו, למה אני מחלק כך? ביש, כשאנחנו רואים את הדיברה הראשונה, הדיבר הראשון, מה שנקרא, אנחנו רואים דבר שלכאורה הוא לא בכלל המצוות, ועל זה יש ויכוח גדול. הדיבר הראשון, אנוכי, השם אלוהיך,
אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים. נו, איפה המצווה? זה הצגת האישיות, כן? כלומר, זה כאילו שהוא אומר, שלום, אני הרופא. כן, אבל אתה עוד לא טיפלת באף אחד. כן, אבל צריך קודם כל שתדעו שיש כאן רופא, אחרי זה נדבר על הטיפולים. אז כך שאפשר לומר שהדיבר הראשון, הייתי אומר שהוא מהותי יותר מכל הדיברות, בגלל שהוא לא מצווה פרטית, אלא הוא הצגה כללית של מי הוא זה שנותן לנו את התורה. השאלה היא באמת מי הוא. בואו נבדוק את זה. הוא אומר דברים מאוד מעניינים. אנוכי השם אלוהיך, אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מבית עבדים. מה המטרה של האמירה הזאת? מה הוא רוצה לומר? אפשר לומר, אם מסתכלים על החלק האחרון של המשפט, אשר הוצאתיך מארץ מצרים מבית עבדים, לומר, תשמע, אתה קנוי לי, אני קניתי אותך. כיוון שאני קניתי אותך, אתה שלי, אתה צריך לעשות מה שאני אומר. זה מבחינה משפטית. ואז יוצא שמי שלא יצא מבית עבדים, ממצרים, מבית עבדים, התורה לא נוגעת לו. זה אפשר להבין. ואכן באמת התורה ניתנה לישראל, לא ניתנה לאומות העולם, אז במובן הזה זה ייחודי פרטיקולריסטי. יותר מזה, רבי יהודה הלוי כבר הדגיש את זה, גם רבי אברהם בן עזרא, שלא נאמר אשר בראתי את העולם. למה לא אמר אשר בראתי את העולם, שזה מעשי יותר גדול? כי בריאת העולם, אפשר לומר, מי זוכר? אף אחד לא היה שם. אתה היית בבריאת העולם? לא, נכון? גם אני לא הייתי. גם אתה היית בבריאת? לא היית, נכון? אז מאחר ולא היינו בבריאת העולם, אפשר לומר שזה מעשה שהוא חסר משמעות עבורנו. לא, הוא כל כך חסר משמעות שאנחנו לא מבינים על מה מדובר. כלומר, אי אפשר להבין מה זה בריאת העולם. בריאת העולם זה מושג שעובר בהרבה מאוד את יכולת התפיסה של האדם, ולכן אי אפשר לבסס על זה מחויבות כלשהי. רק אני אגיד בסוגריים שרוב בני האדם טועים בהבנת המושג בריאת העולם. אלא יש להם תפיסה, הייתי אומר, כמעט כפרנית בנושא הזה. אם אתה שואל סתם יהודי, דתי או לא דתי, לא משנה, אתה תגיד מה זה בריאת העולם? אז הוא יגיד לך, תשמע, זה אומר שפעם לא היה העולם, והקדוש ברוך הוא החליט שהוא יברא את העולם. נכון שככה מסבירים? זה כפירה גמורה מה שאני אמרתי עכשיו. אתם מבינים למה זה כפירה? אני אסביר לכם למה. כי זה אומר שהזמן קדמון. אם אני אומר פעם לא היה ואחר כך נהיה, אז אני שם את ההחלטה האלוהית בתוך הזמן, שמתי את אלוהים בתוך הזמן, ויש לו לפני ואחרי. יוצא לפי זה שהתפיסה הפופולרית של בריאת העולם היא כפרנית, היא מסכימה דווקא עם הפילוסופים שאומרים שהזמן קדמון. אם לא העולם קדמון, לפחות הזמן קדמון. בואו, שזה בוודאי כפירה לפי היהדות, שהרי גם הזמן נברא. ואז צריך לשנות את ה... מה? מה רש"י אומר? רש"י אומר שביום הרביעי נברא הזמן? אתה אומר שרש"י אומר את זה? רש"י לא אומר את זה. כי רש"י לא יכול להגיד דבר אבסורדי. כי אם נברא הזמן ביום הרביעי, אז מה זה הימים לפני? לכן רש"י לא יכתוב דבר כזה. לכן אני חותם לך שהוא לא כתב את זה. עכשיו, כן. עכשיו, בואו נתקדם קצת. אז אם כן, המושג של... מה? איך יכול להסביר את בריאת העולם לא לפי שיטת הכפירה? איך להסביר בריאת העולם לא לפי שיטת הכפירה? הכוונה שיש לה זמן התחלה. פשוט מאוד. זה הרבה יותר פשוט. כן? רק שרוב בני אדם לא קשה להם לתפוס את זה. כי אם אתה תחשוב באמת לעומק מה פירוש הדבר שיש לה זמן התחלה, המשמעות היא שההבדל בין התפיסה של עולם קדמון לעולם נברא היא לא כל כך גדולה כמו שחושבים. אבל בוא נעזוב את זה. כן? רק רציתי להסביר שהקדוש ברוך הוא בחר לא לבלבל אותנו ודיבר על ממשות היסטורית. ביציאת מצרים אתה היית? בוודאי שהיית. לא אתה במובן האישי, אבל היית במובן הלאומי. אתה חלק מן האומה שיציאת מצרים היוותה מבחינתה טראומת יסוד, ולכן אתה כן היית שם, גם אני הייתי שם. לא הייתי שם בזיכרון האישי, אבל הייתי שם במובן הלאומי. ולכן, אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, זה מאוד מובן. זה הפירוש הראשון של רש"י שם באמת על הפסוק הזה. אבל, אם נעמיק קצת יותר, אנחנו נבין מה המבנה של המשפט. בואו נחזור על המשפט, אני מקווה שכולם זוכרים. אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים בית עבדים. איך להבין את המשפט הזה? אני אביא לכם משפט דומה,
מבחינת המבנה שלו, ונראה איך זה לפי זה נבין. שלום, אני יוסי, נפגשנו אתמול בשוק. נכון? זה דומה, נכון. אנוכי השם אלוהיך. הקדוש ברוך הוא מדבר איתנו בהר סיני, וכדי להציג את עצמו, הוא, כרטיס הביקור שלו זה מאורע שהיה לפני. אז שלום, אני יוסי, נפגשנו אתמול בשוק. הסבר יפה? נכון שזה מקביל, נכון? כן, איך להבין את זה? מתי יוסי, כשהוא מציג את עצמו, צריך, כדי להסביר מי הוא, להתייחס למאורע אחר? כן, אני לא זוכר, למה אני לא זוכר אותו? זה היה אתמול. מה, אני לא יודע מזה? אתמול ראיתי אותו, מחר עגבניות, אמר, עגבניות בשקל, עגבניות בשקל, מחר לא יהיה. אני ראיתי אותו אתמול. למה עכשיו, שאני רואה אותו שוב, הוא צריך להסביר לי, את יודע, אני זה שראית אתמול. תחשוב קצת, אפשר קצת. כי זה לא כמו בן אדם, זה לא מוחשי. אני שואל מתי יוסי, הבן אדם, צריך להגיד, לזהות את עצמו על פי מה שהיה אתמול. מה הכרח? שאני לא זוכר אותו. למה אתה לא זוכר אותו? הרי... כי הוא נראה אחרת. למשל, אתמול, למשל, אם אני רואה אותו אתמול, מוכר עגבניות בשקל, עגבניות בשקל מחר לא יהיה. ואני רואה אותו גם היום, גם היום אני מסתובב בשוק, ועוד פעם אני רואה אותו אומר עגבניות בשקל, הוא לא צריך להסביר לי אני זה שראית אתמול. אבל זה מובן מאליו. אבל עכשיו הוא מגיע בכלל עם חליפת טוקסדו, והוא עם גביע של שמפניה ביד, והוא מסורק, מה זה מחופף כזה, מגולח יפה, הוא אומר לי, אתה יודע, אני יוסי שראית אתמול בשוק. אז הוא צריך להסביר, כן? כלומר, כי הוא לא נראה אותו דבר. אתמול הוא נראה כמו עובד בשוק, ועכשיו הוא נראה לי כמו סנוב מהאלפיון העליון. אז אני צריך להבין, הוא צריך לידע אותי, אני אותו אחד. הגיוני מה שאני אומר או לא? כן, אז יש הכרח, אבל סתם ככה, אם אין שינוי. אז אם כתוב, אנוכי השם אלוהיך אשר הוצאתיך מארץ מצרים, מה זה אומר? זה אומר שהקושי שבו עמדו אבותינו על הר סיני היה לזהות מי זה שמדבר עמם. לכאורה, הם הכירו את הקדוש ברוך הוא ביציאת מצרים. הכירו אותו בתור מה? אם אתה שואל ביציאת מצרים, יהודי תגיד, האל שיוציא אותך ממצרים, מי הוא? תסביר לי. מה הוא יגיד לי? אתם מפחדים לדבר, אה? עושה ניסים, נכון? הוא יודע לעשות ניסים, זה יפה מאוד. מה עוד? הוא יודע להוציא ממצרים, מה? הוא גם שיעבד אותם. מה? שמה? איש מלחמה, לא יודע אם זה הרמב״ם, אבל על כל פנים אתה יכול להגיד, בלי להתייחס לשמות, איש מלחמה, נכון? זאת אומרת, אתה שואל את עצמך, זה בני ישראל אמרו, הם לא קראו את הרמב״ם, הם אמרו השם איש מלחמה, נכון? כלומר, הם רואים את האלוה בתור מי שהמטרות שלו הן מטרות פוליטיות. כלומר, הוא מוציא ממצרים, שיעבוד. יש שיעבוד של פרעה, צריך לצאת מהשיעבוד של פרעה, והמטרה היא, אחרי שיוצאים מהשיעבוד, מה המטרה? לכבוש את ארץ כנען. זאת אומרת, ברור ש... משה כשהוא בא לפני בני ישראל אמר, חבר'ה, אני באתי בשם אלוהי אבותיכם שהבטיח לאבותיכם את ארץ ישראל, ואי אפשר שתכבשו את ארץ ישראל כל זמן שאתם משועבדים. לכן אני משחרר אתכם מן העול של פרעה בשליחות הבורא, כדי שאתם תוכלו להקים את המדינה שלכם בארץ כנען אחרי כמה מלחמות. בסדר? זאת אומרת, האג'נדה של הקדוש ברוך הוא לפי יוצאי מצרים היא אג'נדה פוליטית. בסדר? עכשיו, מגיע משה, יורד מן ההר, אומר לעם ישראל, אתם יודעים, הקדוש ברוך הוא יש לו מטרה, הוא רוצה לתת לכם את התורה. תורה? אז זה לא היה בתוכנית. זה לא היה בתוכנית. אתה אולי ממציא, יש לך פילוסופיה דתית משלך, שאתה המצאת כשהיית נסיך במצרים, עכשיו אתה מנצל את זה שהקדוש ברוך הוא שלח אותך להוציא אותנו ממצרים, כדי להביא לנו את התורה הזאת. אומר משה, רגע, אתם לא מאמינים? הקדוש ברוך הוא יגיד לכם את זה. כן, אבל כשהקדוש ברוך הוא יבוא להגיד את זה, מי ערב לנו שהאלוה שייתן לנו את התורה, הוא האלוה המוציא ממצרים.
אולי יש פה שני אלים. יש אל שמוציא ממצרים. יש אל אחר. שמשתמש בעובדה שיצאנו ממצרים על ידי אלוהי אבותינו, והוא משתמש בזה כדי לתת לנו את התורה שלו. כלומר, מי אמר שזה אותו אחד? צריך להבין שהמונותאיזם עוד לא נולד אז. כלומר, לפחות לא בחוגים רחבים. ולכן, כשהקדוש ברוך הוא בא להציג את עצמו בתור נותן התורה, זה כמו עם חליפת הטוקסידו ומכירת העגבניות. הוא אומר, העגבניות זה רק משל, כי בימי משה עוד לא היה עגבניות, לפחות לא במזרח התיכון. כן, אבל זה על דרך המשל. אומר, אנוכי השם אלוהיך, אני, שנותן לך את התורה, אני אשר הוצאתיך מארץ מצרים. מטעמים, זה אותו אחד, זה אותה תוכנית, זה שייך אחד לשני. כן, בבקשה. בסדר. אם כן, לפי זה מובנים דברי רש"י, שאתה ניסית לייחס אותם לרמב״ם, שרש"י אומר דבר אחר, לפי שנראה להם על הים כגיבור מלחמה, וכאן כזקן מלא רחמים. שם אל תאמרו אלוהות הרבה יש, לפי שאני משתנה במראות אלוהות הרבה יש, אלא אנוכי הוא, אשר הוצאתיך ממצרים על הים. כלומר, התוכנית הפוליטית והתוכנית התורנית, נאמר, היא אותה תוכנית, זה חלק מעניין אחד. בעצם הקדוש ברוך הוא בא לדחות כאן את האידיאולוגיה הלאומית חילונית ואת האידיאולוגיה הדתית חרדית. בעצם זה בשביל זה היה מעמד הר סיני. בא להגיד, אני אותו אחד. על יסוד זה מובן מה ההמשך. עכשיו, יש עוד דבר, זה לגבי אשר הוצאתיך מארץ מצרים. עכשיו, אני רוצה קצת להוסיף לגבי המילה הראשונה. המילה הראשונה היא, מה זה היה המילה הראשונה של עשרת הדברות? אנוכי, נכון, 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 אנוכי. אנוכי זאת מילה נרדפת למילה אני. בין אני, אנוכי, יש קצת הבדלים, אבל סופו של דבר, זה בא לבטא אני. מה זה לומר אני? מי יכול לומר אני? מה? מי שיש לו עצמיות? שאלה, האם למיקרופון הזה יש עצמיות? יש לו, אבל הוא לא יכול להגיד אני. אז אם כך, אני איננו ביטוי לעצמיות. לאישיות, יפה, אישיות. כלומר, מי שיש לו אישיות יכול לומר אני, מי שאין לו אישיות לא יכול לומר אני. מה המאפיין של אישיות? עשייה. מה? וכי האבן שנופלת איננה עושה? ואין לה אישיות לאבן. מה? מה אתה אומר? אתה לא אומר. טוב. רצון, יפה. אין, בחור שפה מבין עניינים. יש לי תקווה שהדברים שלי יובנו. אם כן, בעל רצון הוא אישיות. בסדר? עכשיו, שימו לב, דבר מאוד חשוב. האלוה של הפילוסופיה, הוא יודע להגיד אני? לא, אתם יודעים למה? כי אין לו רצון. לפי הפילוסופים, אי אפשר לייחס לאלוהות רצון, כי הרצון הוא חיסרון. מדוע הרצון הוא חיסרון? כי אם אתה רוצה משהו, סימן שחסר לך משהו. והרי אלוהים, כמושכל ראשון, הוא מושלם, לכן לא ייתכן שיש לו רצון. מסקנה, אין לאלוהים רצון, לכן האלוה של הפילוסופים עם כל המעלות שלו, יש דבר אחד שהוא לא יודע להגיד, זה המילה אני. ואילו החידוש של מעמד הר סיני היה, שמי שנותן לנו את התורה, הוא גם מי שהוא. אנוכי, השם אלוהיך. כן. אינני יודע, מה זה משנה לענייננו? שמת לב שלא דנתי על השאלה הזאת. כלל וכלל. כן? אבל אני יודע שהאלוה של הפילוסופים אין לו רצון, ואילו אלוהי האומה, אלוהי ישראל, יש לו רצון. וזה מייצר פה מערכת יחסים מאוד מיוחדת. מערכת יחסים שבנויה מיחסים בין בעל רצון לבעל רצון, בין סובייקט לסובייקט, קוראים לזה בעברית מערכת מוסרית. הבסיס, אם כן, של ההתגלות זה המוסר. כן, בבקשה, אדוני. כן. הרב אמר שעם ישראל כאילו נכון. נכון. אבל בהתגלות לפחות בסנה, הוא כן אומר למשה, תעבדו את האלוקים על ההר הזה. נכון. הוא לא מסר את המידע הזה? לא, הוא לא מסר. הוא דילי, זה נשאר בינו לבין עצמו. נכון. אם תסתכל בדברי משה אל עם ישראל, הוא כלל וכלל לא מדבר איתם על מעמד הר סיני,
אלא הוא מדבר איתם שהוא נשלח כדי לקיים את ההבטחה לאבות, לתת את ארץ כנען. לפרעה הוא מוכר את זה. לפרעה הוא מוסר איזו הסברה דתית, אנחנו צריכים לעבוד את השם וכו' וכו'. והעם כל הזמן צוחק כשהוא שומע את משה אומר את זה לפרעה, הוא אומר, וואי, איך הוא עובד עליו. אחר כך הוא אומר לו, זה היה ברצינות, מה באמת? האם הסברו של הרעב"א, רבי אברהם בן עזרא, את הפסוק הראשון בעשרת הדיברות שונה משל רש"י? האם רש"י מסביר כריהל? ודאי ששונה משל רש"י, אבל אני לא זוכר מה הוא, ורש"י לא מסביר כריהל, אלא קרוב אליו, כן. בבקשה. בואו, כן, מה, מישהו רוצה לדבר פה? כן, מה אתה רוצה? למה הרצון זה בסיס למוסר? כי מוסר זה יחס בין בעלי רצונות. בעלי רצונות, ודאי. למשל, כשהגשם מגדל את החיטה, זה לא מעשה מוסרי. זה מעשה מחוץ למוסר. לא מגיע יישר כוח לגשם על זה שהוא מגדל את החיטה, ולא מגיע שום גינוי להר הגעש על זה שהוא קבר אלפי אנשים. כי הם לא בעלי רצונות. כן, למשל, אני מבקש ממך, תעביר לי את המלח בבקשה. זה פעולה רצונית, פעולה מוסרית ממילא. אני בעל רצון ואני פונה אל בעל רצון, כן? זה פעולה מוסרית, יפה, שייכת לשאלת הטוב והרע. אם כן, בעשרת הדיברות התחלנו קצת להבין משהו, גם במילה אשר הוצאתיך מארץ מצרים בית עבדים, גם באנוכי השם, וגם באשר הוצאתיך, השם אלוהיך אשר הוצאתיך, וגם במילה אנוכי, בסדר? זה קצת התחלה של התחלה. עכשיו בואו נעבור אם כן לתוכן של עשרת הדיברות. של תשע הדיברות. מה אתה רוצה? חשבתי שאתה רוצה להראות לי משהו. טוב, התוכן של תשע הדיברות שבאות אחרי הדיברה הראשונה, או הדיבר הראשון. אמרנו זה תשע זה שווה שלוש כפול שלוש. כן, סך הכל תשע. מה? תשע, נכון? ידידיה. כן, יפה, תודה. אתה יודע שהיום זה הבגרות במתמטיקה. כן. כן, זה... שמונה בערב. כן, גם שונה, זה מלחיץ נורא, אבל יהי רצון שכל הלחוצים ישתחררו מהלחצים ויצליחו ושכולם יקבלו 90 במעלה. כן. אני ואנוכי זה מיזוג של אני נוכח? לא יודע מה זה. טוב, עכשיו בואו נמשיך. 3 כפול 3. אז לכאורה מה הוא רוצה מאיתנו? מי שמדבר איתנו, הוא רוצה מאיתנו מערכת יחסים, אמרנו מוסרית. השאלה היא, איפה המערכת הזאת נבחנת? יש לפחות שלוש מערכות יחסים אפשריות, בין אדם למקום, בין אדם לעצמו, ובין אדם לחברו, נכון? בין אדם למקום, בין אדם לעצמו, בין אדם לחברו. והשאלה אם יש עדיפות של אחד על פני השני, התשובה היא לא. כלומר, האופן שבו אני מתייחס אל חברי או אל עצמי, זה בוחן את האופן שבו אני מתייחס לקדוש ברוך הוא ולהפך. מי שדעת הבריות נוחה הימנו, דעת המקום נוחה הימנו ולהפך. אז אם כן, מוכרח להיות שתהיינה שלוש מצוות בעשרת הדיברות. למשל, מצווה אחת בין אדם למקום, אחת בין אדם לחברו, אחת בין אדם לעצמו. המצווה בין אדם למקום המובהקת בתור בין אדם למקום זה איסור עבודה זרה. באמת או לא? כי אתה מקבל את הקדוש ברוך הוא, אז ודאי, לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי. ובין אדם לחברו צריך להיות לא תרצח. זה המהות. איסור שפיכות דמים. ובין אדם לעצמו, קדושת הגוף של האדם, לא תנאף. אם כן, יש לנו פה איסור גילוי עריות, שהם האימהות של כל התורה כולה. מה השאלה? מה אתה שואל? מה זה מה? לא, מה זה לנאוף? לנאוף זה קלקול בתחום המיני. מיני, סקסואלי. כן?
אז זה האיסור. זאת אומרת, יש לאדם, כן, שלוש מערכות יחסים, בין אדם למקום, בין אדם לחברו, בין אדם לעצמו, ומזה נגזרות האימהות של שלושת האיסורים הכוללים של התורה, איסור עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. ואם כך, היה מספיק שלוש דיברות. שלוש ועוד כותרת, סך הכל כמה? ארבע, יפה. כמה יש באמת? 10. אז יש פה בעיה, איך להבין את זה? כנראה שבכל אחת מן המערכות יחסים האלה כלולות גם האחרות. כלומר, בבן אדם למקום יש לי בן אדם למקום לחברו ולעצמו. בבן אדם לעצמו יש לי בן אדם למקום לחברו ולעצמו. ובבן אדם לחברו יש לי בן אדם למקום לחברו ולעצמו. מדוע? כי הם מוכרחים להתקלל זה בזה. כי אם אנחנו מאמינים בייחוד הבורא, באחדות האמיתית, אז לא ייתכן שתחום אחד איננו כולל את שני התחומים האחרים. כמו שאומרים, ואהבת לרעך. רעך זה בן אדם לידידיה. לחברו, יפה. כמוך זה בן אדם לעצמו. אני השם, ואדם למקום. יפה. כן? זה כן, כולל כל התורה כולה. אז אם כך, חייב להיות שיש פה שלוש שלשות של דיברות. השלשה הראשונה עוסקת בעניינים שבין אדם למקום, והם הדיברות 2, 3 ו-4. לא יהיה לך אלוהים אחרים על פניי, לא תישא את שם השם אלוהיך לשווא, וזכור את יום השבת לקדשו. אם כן, אנחנו רואים פה ששלושת המצוות האלה הם בין אדם למקום. אבל עם הדגשה שונה. איסור עבודה זרה זה בן אדם למקום, שבבן אדם למקום. לא תישא את שם השם אלוהיך לשווא, זה אמנם בן אדם למקום, אבל זה נוגע אל בן אדם לעצמו. כי הרי לשאת שם שמיים לשווא זה כדי להישבע. והשבוע זה שאדם מוודא אצל עצמו את האמיתות של מה שהוא אומר. אז אם כן זה בן אדם לעצמו שבבן אדם למקום. ומה עם יום השבת? אמנם, למה אני שומר שבת? כי הקדוש ברוך הוא ברא את העולם, אז זה בן אדם למקום. אבל יש בזה ממד של מנוחה סוציאלית. למען ינוח שורך ועמתך, עבדך ועמתך, כמוך. כלומר, יש פה בן אדם לחברו שבבן אדם למקום. כלומר, דרך המצווה בבן אדם למקום אני פוגש את חברי. אם כן, בשלשה הראשונה כלולים שלושת הממדים. השלשה השנייה עוסקת בעניינים שבין אדם לחברו. אלו הם הדיברות 5, 6 ו-7. הדיברה החמישית מה היא? יפה, כבד את אביך ואת אמך. והשישית? לא תרצח. לא תרצח, יפה. והשביעית? לא תנאף. לא תנאף, יפה. אז אם כן, בואו נבדוק שוב. זה מדובר כלפי אנשים, נכון? ההורים שלי הם בני אדם. זה שאני, אותו אדם שאני רוצה לרצוח הוא בן אדם. ומי שנואפים איתו או איתה זה בן אדם. אז אם כן זה בן אדם לחברו. אבל יש פה שלוש מידות. ההורים שלי, אני צריך לכבד אותם. למה? למה צריך לכבד את ההורים? למה? אה? מה אמרת? הוא קש כבוד שמיים, כבודם לכבוד שמיים. למה? למה באמת הכתוב מקיש את כבודם לכבוד המקום? למה הוא לא שיתף למשל את כבוד החתול שלי לכבוד המקום? מה? יפה, אז תגיד את זה. כן, אם אתה לא אומר לא נדע. שהם שותפים עם הקדוש ברוך הוא בבריאה, שלושה שותפים באדם. זאת אומרת שעבורי, ההורים הם לא סתם אנשים, הם בעצם הבורא. ולכן נשווה כבודם לכבוד המקום. כן. וגם באותו לוח כתובים. ואפילו באותו לוח כתובים. זאת אומרת שהם בן אדם למקום שבבן אדם לחברו. אגב,
היה יהודי אחד, זיגמונד משהו בווינה, פרויד, נכון, פרויד. אז הוא אמר שהמושג של אלוהים בנפש של האדם, מקורו במושג שיש לאדם על אבא שלו. מה שאני חושב על אבא שלי, על פי זה אני יוצר את אלוהים שלי. וחז"ל מסכימים איתו בכיוון הפוך, אומרים, מה שאתה חושב על אלוהים זה מה שאתה צריך לחשוב על אבא שלך. יאללה, בסופו של דבר זה אומר שקטגוריות החשיבה של הפסיכואנליזה הן קרובות לשל היהדות מהרבה בחינות. אבל בואו נמשיך. לא תרצח. לא תרצח זה בן אדם לחברו שבבן אדם לחברו. הרי הדבר הגרוע ביותר שאני יכול לעשות לחברי זה להרוג אותו. אז זה בבחינת בן אדם לחברו שבן אדם לחברו. מה אם לא תנאף? זה פגיעה בחבר שלי. אבל זה פגיעה שפוגעת גם בי. כן? כלומר, בעוד שכשאני רוצח, אני לא פוגע בעצמי, כשאני חס וחלילה נואף, אני פוגע בעצמי. זאת אומרת שבן אדם לעצמו, שבן אדם לחברו, לא תנאף. אם כן, מצאנו בתאים את השלשה השנייה. השלשה השלישית מורכבת מן הדיברות, 8, 9 ו-10. ושלושתן עוסקות בבן אדם לעצמו. לעצמו. אמרנו שהשלשה הראשונה עוסקת בן אדם למקום, השנייה בן אדם לחברו. אז לא נשאר לנו בדרך האלינימציה, אלא השלשה השלישית שהיא בן אדם לעצמו. הכיצד? מהי הדיברה השמינית? לא תגנוב. לא תגנוב. תשיעית? לא תענה ברעך את שעקר. והעשירית? לא תחמוד. בואו נראה. לא תגנוב זה בן אדם לעצמו. נכון. למה? כשאדם גונב, אף אחד לא רואה אותו. אבל יש מישהו שכן רואה אותו. הקדוש ברוך הוא. כן, הוא גונב דעת העליונה. זאת אומרת, זה בן אדם מגזלה. זה יותר גרוע מגזלה. אז אם כן, זה בן אדם למקום שבבן אדם לעצמו. לא תענה ברעך את שקר, אני משקר. אז אני בעצם פוגע בעצמי מאוד. כי אני אומר את ההפך ממה שאני יודע כאמת. אבל זה פוגע בחברי, אז זה בן אדם לחברו שבבן אדם לעצמו. ומה אם לא תחמוד? זה בן אדם לעצמו שבבן אדם לעצמו. כי הרי החמדה היא בלב, היא לא יוצאת החוצה. ובכן רבותיי, יש פה שאלה. להישבע לחבר בשם השם לשווא, זוהי הונאה בן אדם לחברו, הלא כן? נכון. הייתי אומר הפוך, לא תיסע זה לחברו, משום שהשבוע הבא, כי חברו תובעו בבית דין. שבת זה לעצמו, כי גם אני צריך לנוח. תגיד, לא חייבים להגיד דברים שמקובלים על כולם. אני אומר מה שמקובל על דעתי. בבקשה, יש דעות אחרות. כן, אבל גם דבריי, אם ככה זה, אולי זה ג'וקר נוציא, זה דברי רבי אברהם בר חייא הנשיא מברצלונה, בספר הגיון הנפש. טוב, נמשיך. אם כן, יש בעשרת הדיברות, אמרנו 3 כפול 3 כנגד 3 המערכות היחסים של אדם למקום, לחברו, לעצמו. הדבר הזה מסביר איזה משהו תמוע מאוד. על ידי מי נמסרה לנו התורה? על ידי משה רבנו, עליו השלום, זכותו גן עלינו, אמן. כשאני שאלת השאלה, למה דווקא הוא? היה, אולי אפשר לקחת מישהו אחר, אולי יש מישהו מתאים בדורו של משה לזה. האמת היא שמצאנו בתנ״ך 3 מועמדים להיות נותני התורה לישראל. רבי עקיבא ועזרא. אני מדבר בדורו של משה. אתה צודק, גם רבי עקיבא ועזרא היו ראויים לתת את התורה, אלא שקדמה משה. אבל מה נעשה בימי משה, שלפני שקדמה משה? אנחנו רואים, למשל, שבני ישראל מגיעים למרגלות הר סיני, פתאום מגיע, שלום, אני חותנך יתרו, בא אליך. כן? משה אומר, טוב, בסדר, אני בא לקראתך. כן? ואז משה בא, יתרו אומר לו, תשמע, אתה יודע, לא ככה עושים, אני אגיד לך איך עושים. זה לא הוראות. ואז יוצא לפי זה, למה יתרו בא בעצם? לתת את התורה. כן, יתרו ראה את משה בתור תלמיד שלו. אומר, התלמיד שלי עשה עבודה לא רעה, אני הכשרתי אותו להיות נביא, והוא עשה עבודת M.A. די טובה. כן? שלח אותו הקדוש ברוך הוא להוציא את ישראל ממצרים. הרי כתוב, מה שמוע שמע ובא.
שמע קריאת ים סוף ומלחמת עמלק. אומר לעצמו יתרו, פש, כל הכבוד. הוא קרא להם את ים סוף ונלחם בעמלק. אז עכשיו שאני בא לתואר השלישי, אני בא לתת את העיקר, את התורה. הם הגיעו להר האלוהים, עכשיו אני בא ללמד. כן, כלומר ברור שיתרו ראה את עצמו בתור מי שהתורה תינתן על ידו. כמו כן גם מצאנו אדם אחר שחזל מעידים עליו שהוא גדול ממשה. על פי הפסוק האמתי, לא קם בישראל כמשה, אבל באומות העולם קם. מי הוא? בלעם. אז גם בלעם יכול להיות אדם שתינתן התורה על ידו. ויש לנו אדם שלישי, גם כן בן דורו של משה גם כן, איוב. איוב אמר על עצמו, מי ייתן איפה ויכתבון מילי, מי ייתן בספר ויוחקו. זאת אומרת שיתרו, איוב ראה את עצמו בתור מי שדבריו הם הראויים להיות חקוקים בספר. מה זה חקוקים? דברי נצח. כלומר, הוא ראה את הדברים שלו כדברי תורה. ומשום מה, שלושתם ניתחו, ומשה הוא זה שנותן את התורה ולא הם. כי כל אחד היה מומחה לתחום אחד. מה התחום שבו יתרו מתמחה? מה זה? משפט, משפט, ענייני בין אדם לחברו. בלעם, בין אדם, למקום. מחזה שדה יחזה, נופל, וגלוי העיניים. הוא אדם שרק הוא נופל, פתאום יש התגלות. הוא, אפשר לומר, איש פולחן, דתיות. ויוב, בן אדם, לעצמו. לא, כי מה מטריד את יוב? הסבל, שאלת הסבל האנושי, היסורים, זה מה שמטריד אותו. הוא אקזיסטנציאליסט. ואז, בעל פילוסופיה קיומית. ואז נשאלת השאלה, האם צריך בשביל זה לתת תורה מן השמיים? הרי זו שאלה גדולה, כן? הרי תמיד אומרים, אתם אומרים שהתורה היא מן השמיים. בעצם למה צריך תורה מן השמיים? וכי חוקות חברתיות לא קיימות בלי להיות מן השמיים? וכי דתות לא קמות בלי להיות מן השמיים? וכי ספרות על הסבל האנושי, או על, נגיד, על החוויה הפנימית של האדם, לא קיימת בלי תורה מן השמיים? אז למה אתם, מאמיני תורת משה, סבורים שהתורה שלכם היא מן השמיים? זה לא הגיוני שהיא תהיה מן השמיים. הרי כל המרכיבים האלה, הם קיימים גם בטבע. אז למה צריך שהתורה תהיה מן השמיים? למה? זה מה שאני שאלתי, עכשיו תענה לי. הנה, אתה שומע מה שאומר? השילוב. כלומר, כדי שהתורה תהיה גם עוסקת במידה מאוזנת, בין אדם לחברו, למקום ולעצמו, צריך שתהיה מן השמיים. ודווקא משה היה מסוגל להיות שלושת האנשים האלה כאחד. איפה ראינו שמשה יכול היה להיות בלעם? לא שומע. כשהוא הרג את המצרי, בזה הוא גילה שהוא כמו בלעם? הכיצד? תסביר לי. מי אמר שלהילחם בעמלק? זה אומר שאתה יכול להיות כמו בלעם, אני פשוט לא מבין. מה פרשת קורח? איפה ראינו שהוא בלעם? ושהארץ בולעת? בלעם, בלעם, בלעם. פשוט, בפרשת בלק, משה כותב את אותן הנבואות שבלעם אומר. מאיפה הוא יודע? מאיפה הוא יודע מה בפיו של בלעם? הרי בלעם נמצא על ההר, משה נמצא למטה, אז מאיפה הוא יודע? כי הוא מתנבא באותה נבואה שבלעם מתנבא. נכון? זה מה שהגמרא אומרת, משה כתב יתרו ופרשת בלעם. כתב ספרו ופרשת בלעם. מה? אז איך בלק יודע את מה שבלעם אמר? בלק יודע כי הוא עומד לידו. אז הוא לא צריך בשביל זה להתנבא. אבל משה שנמצא כמה קילומטרים מבלעם, איפה הוא יודע? הוא יודע כי הוא מתנבא. אז אם כן, משה מסוגל להיות כבלעם. ולא עוד, איפה ראינו שמשה כיתרו? בפרשת בעלותך, כשיתרו אומר שהוא הולך, משה אומר, טוב, אתה הולך, חבל. והיית לנו לעיניים, ציפיתי שאתה תעזור לנו במדבר. אבל אתה הולך, והיה בנצוע ארון, ויומר משה, קומה אשר. זאת אומרת, משה לקח את התפקיד של יתרו. איפה ראינו שמשה מסוגל לקח את התפקיד של יוב? מי כתב את יוב? משה. אם כן, הוא יוב.
זאת אומרת שמשה הוא גם יתרו, גם בלעם וגם איוב, ולכן הוא יכול להיות זה שהתורה מן השמיים תינתן על ידו, כי היא כוללת את שלושת הממדים האלה. אגב, יש אגדה שמספרת שכאשר משה נולד, אז ההצטגנינים של פרעה אמרו לפרעה, נולד מושיעם של ישראל. ואז פרעה התייעץ עם שלושה חכמים, שהם? בלעם, יתרו ואיוב. כלומר, כדי להבין מי זה האיש הזה, צריך את שלושת הממדים האלה ביחד. כן, מה אתה רוצה? עכשיו אתה יודע. טוב, אי רצון זו בקשה למצב שאין רצון. יש מצב כזה אי רצון מוחלט, יום טוב. לא, יש רצון של שתיקה. זה למשל, האם לשתוק זה צורה של דיבור? התשובה היא כן. כלומר, האבן לא שותקת, כי אף פעם לא דיברה. אבל אם אתה רואה אדם ששותק, זה צורת דיבור אפס. אז גם הרצון, יש רצון ברמה אפס. אם כך, מדוע לחלק? ומהו המקור בין מצוות שבין אדם למקום לאלו שבין אדם לחברו? אם החבר הוא הבורא, אם כן, כל המצוות בין אדם למקום לא כך. אתה צודק. זה רק המציאות שמחלקת, אבל אתה צודק שבמקור זה אותו דבר. הרב תמיד מסביר שהתורה נבדלת משאר החוכמות בכך שהיא דבר השם ולא חוכמה. וכאן ייחודה שהיא משלבת בין החוכמות. איך זה מסתדר? אתה צודק. זה אם היינו מתחילים מהדיברה השנייה, אם היה לנו רק 9 דיברות. אבל יש לנו גם דיברה ראשונה, אנוכי השם אלוהיך, שהיא גילוי הרצון. ואז זה משפיע ונותן חותם על כל 9 דיברות האחרות. לפי זה גם, מתחיל להיות מובן משהו מעניין. הרי הדיברות האלה נשמעו מתי? נשמעו בהר סיני. יפה מאוד. אבל הר סיני זה רגע אחד בהיסטוריה, מה עם ההמשך? מה עושה אדם שנמצא באירוע מאוד מעניין? מביא צלם, נכון? צלם וידאו. הנה, עכשיו אנחנו נשב הערב, אנחנו נראה את החתונה של סבתא. בסדר? אז זה מדי פעם, כלומר, זה שמור באיזושהי קלטת, ומדי פעם מקרינים את זה. ומה עם 10 הדיברות? הם נשמרים, איפה? במקדש. במקדש. אז צריך להבין מה זה המקדש. המקדש זה הנרתיק. הנרתיק לעשרת הדיברות. צריך להבין איך. יש, פעם שעמדתי זה מכשיר כזה שמשדר שידורים עם אנטנה, איך קוראים לזה? הרדיו, כן, רדיו. אני פשוט מעולם אחר. כן, אז שמעתי פעם ברדיו, פעם דרשה, מישהו דרש על 10 הדיברות. אמר, מאוד מעניין לראות מה יש ב10 הדיברות. ב10 הדיברות יש יסודות עמוקים של אמונה, של מוסר, מצוות חשובות וכו'. אבל בואו נחשוב לרגע מה אין שם. ואמר אותו דרשן ברדיו, אתם קוראים לזה? אמר אותו דרשן ברדיו, מה שאין ב10 הדיברות, אין מקדש. מקדש. בית המקדש לא קיים ב10 הדיברות. אם כי בתורה השומרונית, להבדיל, יש כן, אבל לא משנה. אבל בתורה שלנו, אז אין מקדש ב10 הדיברות. ואז אמר אותו דרשן, זה אומר, זאת המסקנה שהוא רצה להגיע אליה, אני מיד רוצה מזכיר את זה רק כדי לדחות את זה, כן? הוא אמר, אם כן, אנחנו מבינים שהתורה מלמדת אותנו שמה שחשוב זה קודם כל תהיה בן אדם. בינה מנץ', כמו שאומרים בערבית צריכה. צריך להיות בן אדם. אחר כך, אחרי שאתה יוצא ידי חובת הדברים האלה, חלק מאיתנו יהגה חלומות נוספים. זה מה שנקרא לנתק את היהדות מכל המיץ שלה. להוציא את המיץ. כלומר, בעצם יהדות זה סוג של הומניזם, מאורגן בצורה יפה, פולקלוריסטית. אבל זה הומניזם בסופו של דבר. כי המקדש זה בעצם נקודה מרגיזה, בעצם היינו מוותרים על זה, אז תשאיר את זה לכמה חבר'ה. זאת אי הבנה חמורה ביותר של הטקסט עצמו. כי אם אנחנו רואים מה שמסופר בפרשת יתרו, אנחנו רואים שאחרי 10 הדיברות, מיד אחר כך בציווי המקדש, מה זה אומר? שהדיברות האלה צריכות להישמר. כדי שיהיה להם נצח, הן זקוקות למקדש. כמו שיש לך חרב, ולחרב יש נדן. אז בלי הנדן, החרב שלך תתמסמס. עכשיו צריך להבין, לפי זה, מדוע המצוות הראשונות ששומעים אחרי 10 הדיברות, מהן? מה? משפטים? מה פתאום? מה? איזה? מקדש? זה מה? תסתכל פרשת יתרו. למה אתה מאמין לי? לא, זה פשוט לא יומן. אחרי המילים אשר לרעך,
וכל אשר לרעך, וכל העם רואים את הקולות, זה לפידים את הר השם, ויבינו ויעמדו מרחוק. נכון? כן. ויאמר? אמרו אל משה. מה אמרו? לשבה ולדבר עמנו אלוהים, פן נמות. ויאמר השם אל משה, ודבר השם אל משה לאמור, כה תאמר אל בני ישראל, לא תגד. כה תאמר אל בני ישראל, אתם ראיתם את השם, מה פתאום? לא להמציא. לא. לא נכון. אני מבקש לא להמציא פסוקים. אתם ראיתם כי מן השמיים דיברתי עמכם. מה זה היה? עשרת הדיברות. לא תעשו ניתי אלוהי כסף ואלוהי זהב לא תעשו לכם. מה זה הציווי הזה? מה פתאום איסור עבודה זרה? כבר אמר להם עבודה זרה לפני כמה דקות. מה הוא צריך לחזור על זה? אלא חז"ל הסבירו, לא תעשו ניתי אלוהי כסף, שלא תעשו קרובים מכסף. ואלוהי זהב, לא תעשו לכם, אבל לי כן. כלומר, אל תעשו קרובים אפילו מזהב בבתי כנסיות ובתי מדרשות. אם כן, הפסוק הזה נוגע לציווי השייך למקדש. נכון? ואחר כך יש פסוק שני. מזבח אדמה תעשי לי ועלי תעלה ואת עולותיך ואת שלמיך בכל המקום אשר אזכיר את שמי יבוא אליך וברכתיך ואם מזבח אבנים תעשי לי לא תבנה את הן גזית כי חרבך הנפת עליה ותחל עליה. המצווה הזאת שייכת לאיזה תחום? למקדש. מה המצווה אחרי זה? ולא תעלה ומעלות על מזבחי אשר לא תגלה ערוותיך עליו. מה יש שם? זה תחום של המקדש. עכשיו שימו לב ששלושת המצוות האלה שבמקדש, דווקא שלושת האלה, הם בעצם שורשי שלושת התחומים של התורה בתחום המקדשי. לא תעשו ניתי אלוהי כסף ואלוהי זהב לא תעשו לכם, זה השורש של איסור עבודה זרה, כמו שציינת. כמו שרצית לציין. ולא תבנה את הנגזית כי חרבך ינפת עליה ותחל עליה, זה השורש של איסור שפיכות דמים. אבל זה ביסוד המקדשי שלו. ולא תעלה במעלות על מזבחי אשר לא תגלה ערוותך עליו, זה השורש של גילוי עריות. אם כן, אנחנו רואים שבתוך המקדש, בצורה מעודנת מאוד, נמצאים השורשים של כל התורה כולה. בעצם אני רוצה שהמקדש הוא הסיכום של כל עשרת הדיברות. ושימו לב שיש לזה מקומות שונים. המקום של איסור עבודה זרה, זה נמצא בקודש הקודשים, עם הקרובים. המקום של איסור שפיכות דמים על המזבח. והמקום של איסור גילוי עריות בכבש העולה אל המזבח, שזה המקום שבו מינו אפשר גם להידרדר. כן? כלומר, בסופו של דבר, המקדש בנוי בתור העתק של עשרת הדיברות. עד כאן מובן? עד כאן ברור, כי זה רק הקדמה בינתיים. כן, בבקשה. האם המקדש, אתה אמרת שהמקדש הוא הסיכום של עשרת הדיברות? נכון. עכשיו, אפשר להבין את זה הפוך, שהמקדש זה השורש של עשרת הדיברות? האם אי אפשר להבין שהמקדש הוא שורש של עשרת הדיברות? לפי דבריך, אם כן, המקדש נבנה לפני מעמד הר סיני. אני אבדוק אצלי בחומש אם זה אפשרי. לא, זאת אומרת, אנחנו רואים שזה הסיכום, אבל אי אפשר להבין את זה הפוך. אני שואל, אתה אומר שאפשר להבין את זה הפוך. אז אני צריך לבדוק, אולי זה נכון מה שאתה אומר, אני צריך לבדוק בחומש מה קדם למה. כן, לפי החומש, נגיד שזה דעת היהדות, בכל זאת. שורש הרעיון הוא למעלה גם מזה וגם מזה. אבל אם אתה מדבר מבחינה היסטורית, אני חושב שדעת היהדות היא שעשרת הדיברות הושמעו לפני המקדש. כן, בבקשה. אני פשוט נוהג לפי דעת היהדות. זה עניין אישי כזה. כן, מה אתה אומר? מה הקשר בין הכבשן לגילוי הערך? בין מה? הכבש. כתוב שם, אשר לא תגלה ערוותך. נכון? זה כתוב. ולא תעלה במעלות על מזבחי, אשר לא תגלה ערוותך עליו. זה אפילו הביטוי, כן? גילוי הערווה. אותו הדבר. אלא מה? שזה רק בשורש השורשים. הרי חז"ל אומרים שכל המצוות רמוזות בעשרת הדיברות. איך הוא אומר זאת? ואם הכוונה שזה לא כתוב, הרבה דברים לא כתובים. בסדר, הוא אומר זאת, הוא רוצה להגיד מה כתוב במפורש, לא מה רמוז. בסדר? אני רוצה ללמוד את הדברים גם מצד המפורש, לפני שלומדים מצד הרמוז. ואותו דרשן רצה לומר ש... זה רק רמוז, זה לא כתוב. אז אם זה לא כתוב, אז כמעט שיש איזה
משמעות מבחינתו. עד כאן ברור? טוב, עכשיו אני רוצה קצת יותר להעמיק. עשרת הדיברות בנויות מהראשונה עד האחרונה. יפה. מסביר המהר"ל שבעצם כל הדיברות מחויבות זו מזו. אם אתה עושה חשבון, פשוט מאוד. הרי אנוכי השם אלוהיך. אם אנוכי השם אלוהיך, אז אוטומטית מתבקש מזה שלא יהיה לך אלוהים אחרים. בעצם הדיברה השנייה כלולה בדיברה הראשונה. אמת או לא? ואם לא יהיה לך אלוהים אחרים, אז זה ברור שאתה לא יכול להכיל שם שמיים על מציאות נמוכה ממנה, לא תישא שם השם אלוהיך לשווא. וממילא מתבקש שתכיר בזה שאתה ברור על ידו, שזה יום השבת. ואז ממילא מתבקש שתכבד את אלה ששותפים בבריאה, שזה ההורים. וממילא מתחייב מזה שלא תשחית את עולמו, שלא תרצח, ואם לא תרצח, גם שלא תנאף ושלא תגנוב ולא תענה ברכה על שקר וגם שלא תחמוד. כלומר, בסופו של דבר, אומר המהר"ל, יש כאן שרשרת שממעלה למטה. אבל מצד האמת אפשר גם לראות את זה בכיוון הפוך. כן? כי הרי יש דבר שקצת לא נעים בעשרת הדיברות, זה ששבע מתוך העשר מתחילות במילה לא. לא. נכון? אנשים לא אוהבים לשמוע לא. תגיד לי מה כן. אולי תגיד לי לא לפני. כן? לפני עשרת הדיברות, תגיד לי כל מיני לא. לא. כמו אגבל את ההר וקידשתו. זה אני מביא לבד. אם כבר אנחנו נפגשים, אז אל תגיד לי מה לא. תגיד לי מה כן. נכון? במיוחד שזה קצת מעליב, כן? שאומרים לי לא תרצח. זה לא מעליב? מה, חשבת שאני מעוניין, כן? שאתה אומר לי לא תרצח. אבל שזה הוא שולה, בן אדם למקום מהגבוה לנבוך, בן אדם לחברו מהגבוה עד הסוף. נכון, אמת? אז אם כן, יש פה הרבה שאלות שואלות. למה זה מסודר בצורה הזאת? למשל, אומרים, אתה יודע, אני זוכר פעם אחת, אני ממש התביישתי, עשיתי בחינות לרבנות הראשית. באו שם כל מיני צדיקים, להיבחן במבחני הסמכה לרבנות. ושם היה מישהו שהסתובב עם כובע גדול ואמר, מי שיתפס מעתיק תיפסל בחינתו. יש משהו מעליב בדבר הזה, כן? כלומר, מה, אז אני נראה לך עבריין. בקיצור, אז גם בעשרת הדיברות יש משהו לא מובן, באמת, זה ממש פוגע. האמת היא שבפרשת ויתחנן זה כתוב קצת אחרת. כתוב, למשל, לא תרצח. מה המשך אחרי זה? מישהו זוכר בפרשת ויתחנן? ולא תנאף. נכון? ולא תגנוב. ולא תענה ברכה. ולא תחמוד. מה? וגם ולא תרצה בפרשת ויתחנן ובפרשת יתרו, אחד בקמץ ואחד בפתח. נכון. עכשיו אם כן, ויש בגלל החלוקה לטעמים, בגלל הטעמים של הפסוק. אבל השאלה היא, אם כן, מה זה הוו הזאת? וו, הכוונה שאחד מוביל את השני. אם אדם ירצח, הוא גם אולי ינאף, וגם יגנוב וכו'. זה כבר הופך להיות מעשי. בפרשת יתרו, אף אחד מבני ישראל לא עלה על דעתו לעשות את הדברים הנוראים האלה. לכן זה כתוב בלי וו. כלומר, זה כאילו עקרונות יסוד שאנחנו מקבלים על עצמנו, אבל ברור שאין לנו שום כוונה לעשות את העבירות האלה. אבל אפשר לבין את זה בתור סולם, העולה ממטה למעלה. אם אנחנו מבינים, מאיפה הכל מתחיל? הכל מתחיל מן הלב, כן? לא תחמוד. זה דבר שנמצא בסתרי הסתרים של התודעה של האדם. מישהו חומד, מישהו יודע שהוא חומד? אף אחד. לא רואים אותו. זה בתוך הלב. מה? ליבו יודע. ליבו יודע, אבל רק ליבו. אבל אם אדם חומד, אז אולי הוא יעשה גם מעשה שיאפשר לו להשתלט על הרכוש של חברו. אם זה מעשה סך הכל, כל מה שנדרש ממני זה דיבור. אולי אני אעשה את זה, דיבור זה דבר קל. לא תענה ברעך. אם אדם כבר מסוכן לדבר כדי להשיג את הרכוש של חברו, אולי גם ייכנס לבית שלו, לקחת, לא תגנוב. אם הוא כבר מסוכן גם לקחת ממנו את רכושו, למה שהוא לא ייקח את אשתו? לא תנח. אם כבר מסוכן לקחת את אשתו, אז גם יהרוג אותו כדי שהוא לא יפריע לו, לא תרצח. כלומר, אפשר להבין את הלווים האלה דווקא בתור סולם. אז לכן, התורה קודם כל היא זהירה, ממטה למעלה. כי אנחנו מקבלים את הדיברות ממעלה למטה, אבל כלומר, הקדוש ברוך הוא נותן ממעלה למטה. אבל מה מגיע אלינו ראשון? לא תחמוד.
מתוך לא תחמוד, לא תענה, מתוך לא תענה, לא תגנוב, מתוך לא תגנוב, לא תנף, לא תרצח. גמרתי עם כל הלאווים. אז אני מתחיל לפתח בתוכי עקרות חיוביות. עקרות החיוביות זה כבד את אביך ואת אמך. וזכור את יום השבת. כלומר, אני מתחיל קודם כל להכיר את הבורא הקרוב אליי, שזה ההורים. ומתוך כך אני גם מכיר את הבורא הרחוק ממני, שברא את העולם, שבת. ואז אני מתחיל להכיר אותו ממש. אבל כדי להכיר אותו, אני צריך לסלק ממני מושגים מוטעים. צריך קודם כל לבטל את לא תיסה, לא לשאת את שמו לשווא, להבין שמדובר בנושא נכבד, להשתחרר מן השיעבוד אל גורם אחר, לא דרך אלוהים אחרים, ואז אני מתחיל להכיר אנוכי השם אלוהיך. יוצא לפי זה שאנוכי השם אלוהיך בתפיסה הזאת, זה בעצם המטרה של עשרת הדיברות, ולא נקודת ההתחלה. כי נקודת ההתחלה, הרי מי יכול היום להגיד אנוכי השם אלוהיך? מי יכול להכיר, יכול להגיד אני מכיר את אלוהים? אתה יכול להכיר אותו אם אתה עובר דרך הסולם הזה, של סילוק הקלקולים, ההכרה החיובית בערך של ההורים ושל השבת וכדומה, ומתוך כך אתה גם בסוף מגיע לידיעה שאתה יכול לקרוא לה חיובית של מפגש פנים אל פנים באנוכי השם אלוהיך. המקדש נצרח בדיעבד עקב חטא העגל, שבעתיו נגרם ריחוק וגדר בינינו לבין השם ברך, והמקדש מבטא ריחוק זה. האם נכונה הנחה זו? זאת היא אומנם הדעתם של כמה נכבדים מבין קדמוננו, למשל רבי עובדיה ספורנו. וגם זוהי דעתו של הוגה דעות יותר קרוב, בין המאה ה-20, אברהם השל. אבל זה לא נכון. שלום לרב, האם לא פשוט יותר ההסבר בפסוק ועשו לי מקדש הכנתי בתוכם? תודה. כן, אפשר גם זה להגיד. כן, אבל אם כן, אנחנו מוכרחים לומר שהדעה המרכזית ביהדות היא שהמקדש איננו תולדה של החטא, אלא הוא לכתחילה. ואני רק רוצה להזכיר לך שכבר בשירת הים נאמר מקדש השם כוננו ידיך, אבל יש על זה הרבה מה לדבר. רק רוצה להזכיר אולי משפט אחד של הילקוט שמעוני, שאומר שלפני בריאת העולם הקדוש ברוך הוא בנה לו סוכה בהר הבית, והיה נכנס בה ומתפלל ואומר, יהי רצון מלפני שיבנו לי בניי בית במקום הזה. אלף שאלות תיאולוגיות עולות מהמשפט הזה, אבל לא נורא, זה רק מראה את הקדימה הרעיונית של המקדש. עד כאן להיום, שלום. חג שמח.